קיבלתי אישור מהפקה לעמוד לידך. אתה מבין? איזה מתפתחים פה. אבל לי. אהלן. היי. איזי. ו? אדר. אדר. רועי. ורועי. איזי, אתה ראפ ידוע, עושה הרבה מוזיקה. לא רק ראפ, אתה יודע, זה הז'אנר הזה של... אני שמעתי אותך הרבה בסקיר את מוקי קצת, משהו... נכון? יש הרבה. מישהו כבר מסקיר את מוקי? מאוד. מאוד מחמיר לך, זה בסדר. אבל הסיפור בשיר הזה שקוראים לו... מציאות אחרת. מציאות אחרת, מאוד נגע לליבי. אתה מלווה הרבה פעמים ילדים חולי סרטן, ועם המוזיקה שלך מנסה לעזור להם לצאת מהמחלה. אני מכיר את זה, גם אני עושה את זה הרבה, ולא תמיד זה נגמר בהפי אנד, לצערנו. אתה ליווית הילד שקראו לו נאוראי. אז יש את נאוראי, שזה מסוג המקרים האלה שאתה יודע שאתה מתאר במחלקה, ויש ילד ש... רצה במיוחד שתגיע אליו, ואחרי זה אתה כבר נמצא שם, אז אתה הולך לבקר את שאר הילדים. אז הוא היה אחד מהילדים האלה שלא בדיוק ידעתי איך לצפות לקבלת פנים שלו. מכמה? הוא היה בן 18 וחצי, ואמרו לי שהוא במצב לא טוב. ומהר מאוד נוצר חיבור מאוד, מאוד אמיתי ביני לבינו, ואחריו גם באה כתיבת השיר, ובעצם רוצים לכתוב שיר ביחד, אבל... מה שיצא זה שכתבתי את השיר בסוף בהשראתו, ובאמת הרגשתי שבלעדיו... הבנתי שאת הבית הראשון כתבת עוד שהוא היה בחיים? כתבתי את זה לילה לפני שנודע לי שהוא נפטר, שזה בעצם כאילו הלילה האחרון שלו במקרה. ואני מסיים שם את הבית בשאלה אם העולם הזה עדיין לא הוגה משהו, אולי יבוא היום ויקום, ובוקר מחרת קיבלתי את הכל. אני חושב שהיה לי סיפור כזה עם אותו ילד בן 19, בן 20, בהרבה אלמותר, שגם התקשרתי מאוד לאימא שלו, שגם זה חלק מהשיר הזה. תשמע, אתה עושה עוד הרבה דברים, ויש לך פרויקט עם מוקי בקרוב. הייתה הופעה עם מוקי, ששילבה את כל הכוחות של ההיפ-הופ, שזה היה משהו מאוד כיפי, ובתקופה האחרונה יש המון שיתופי פעולה שאני מאוד שמח לקחת בהם חלק, אחד מהם זה הופעת נגנים, שאדר ורועי הם חלק ממנה, והשאיפה היא באמת להמשיך לגרום לזה לקרות. טוב, אנחנו נורא, כשבאים לכם זמרים, אנחנו רוצים לשמוע את המוזיקה, פחות את הדיבורים. מציאות אחרת על הסיפור של נאורה. יש שם דבר בעד עצמו. יש שם דבר, תקשיבו למילים. תודה רבה שבאתם. אז מציאות אחרת, איזי, ארז שרון. מחר, אור ומאיה, בשש ועשרים, אני אהיה פה בחזרה ביום 59. מקווה שנהנתם, שיהיה לכם המשך מוצלח. שדופק על הדלת במבט של אמא שלו ולא הצלחתי לשחרר את המחשבות ולהמשיך את החיים כאילו כלום אם העולם הזה עדיין לא הוגן שאולי יבוא היום והוא יקום אז לקחתי עיפרון מהמחברת והתחלתי לצייר לי מציאות אחרת עולים יורדים מהרכבת וכנראה שרק שאני לא אשכח
צריך את החשבונית שלי דחוף, אותה תמימות שנעלמה מהצביעות והזיוף. בעולם של אינטרסים קשה לראות שקוף, אז אני לקחתי קורונה